הכישרונות הגדולים הבאים שצומח כאן בתחום הגרפלינג, שגיא דובב. שגיא, זה לא קרב ראשון, אבל בכל זאת התרגשות, כי זה גמר וזה מול קהל וכל השאר. תמיד מתרגש, יום ארוך, ויאללה, מוכנים, בשביל זה אנחנו מכינים את עצמנו, לא? כמה זמן אתה כבר מתכונן לאירוע, לקרב? לאירוע הספציפי הזה, אנחנו כבר ברצף של איזה 4 תחרויות השנה, אז זה כבר התחרות הרביעית. אז ככה שאנחנו שומרים על כושר תמידי. קצת על המאזן שלך, מאיפה אתה בא, מאמן וכל השאר. טים קייזן, אלון כהן, מוכנים לבוא להתגלגל. מאזן שלי, הרבה מעט. לקחתי את 2 האליפויות האחרונות, אבסולוט, מקווה שהיום יהיה השלישי. שייקה, זה משהו שהתחלת בו בסופר רצינות ב3 שנים האחרונות, ועכשיו אי אפשר להוציא לך מזה. כן, האמת נדבקתי בחיידק, ואני נורא נהנה מזה, מתאמן 3 פעמים בשבוע, מתחרה, מנסה בכל תחרות שיש בארץ, אני מנסה להתחרות, הייתי גם באירופה השנה, לא הלך כל כך טוב, אבל באמת ענף מדהים. בוא דבר איתי מילה אחת על היריב שלך, על שגיא. שגיא הוא לדעתי לקח פעמיים בתחרויות האחרונות אבסולוט. יריב מאוד מאוד חזק, הפרש גילאים של 10 שנים אני חושב, אני כבר חטייר קטן, אבל אנחנו פה בשביל הכיף. שיהיה בהצלחה. שי ברנד בצד שמאל מול שגיא דובב, זה מתחיל בלחיצת יד ספורטיבית יפה בין השניים, וחייבים לציין ששי עולה לקרב הזה כשהוא חולה. חולה מאוד אפילו, עם חום יחסית גבוה כמעט ולא עלה. נכון, ולא ויתר בסופו של דבר, ועלה אל הקרב, והוא פוגש את שגיא, הוא יודע שהסיכויים שלו מול שגיא לא שווים, בוא נקרא לזה כך, הוא האנדרדוג. כן, אבל שי הוא היום בן 40, הוא עורך דין במקצועו. נכון. ומתחרה כמעט כל תחרות שקיימת, וגם מתחרה באירופה פעמיים. אני הייתי איתו עכשיו באירופה והתחרה באליפות אירופה. גם שגיא עצמו חזר לאחרונה שגיא עכשיו וזכה, בדיוק, זכה. שגיא עכשיו לקח מקום ראשון באליפות אירופה שהתקיימה בלונדון, של ג'ו-ג'יצו בלי גי. בלי גי זה אומר בלי חליפה, כמו שאנחנו רואים פה, אבל רק עם חוקים של ג'ו-ג'יצו. מרקו ליסטן בכבודו בעצמו יורד על המזרן כדי לשפוט את הקרב הזה. ראינו גם בפאנל השופטים שם את אדון רוזבוזוב, והנה, ראינו גם את הספיידרמן. הספיידר לקח חופש בתחרות הזאת. אתה מעולם הבטמן, הוא מעולם הספיידרמן, מפגש של גיבורי על. גיבורי על, אנחנו פה בארץ. שי עובד מגר סגור. אני עבדתי עם שגיא פעם אחת, הוא כמו קופסת שימורים. שגיא הוא גריינדר, חזק ביותר. שגיא הוא גריינדר, הוא טוחן את היריב שלו, יש לו מבנה גוף מוצק מאוד. וחצי. אלון כהן, כן, אלון כהן, טים קייזן. הנה פה יש לנו חניקה, מה זה? כן, יש לנו חניקה. אני רואה פה את שי, החום עלה לא טיפה נראה לי. כן, בתנאים הנוכחיים, אין לי ספק. הנה הוא עובר למאונט, עובר. הוא תופס לו גב. סנטר צמוד, תשטיח שגיא. שומע את ההוראות של רועי לוי שנותן הוראות לשי, כי המאמן שלו, רועי נאמן, מתכונן לקרב שלו. והנה עכשיו אנחנו בחניקה אחורית, שמענו את אלון כהן עם ההוראות שלו לשגיא דובב. שי נחלץ מזה. אבל שגיא זה כמו אורקה. לוויתן אורקה שנדבק לטרף עכשיו, והוא לא ישחרר. יש לך את זה. מחפש לפרק שם את היד של שי ברנד ולקחת אותה אחורה. הוא כבר בבריח, הנה הוציא את הרגל. שי מצליח, אבל ממשיך לעמוד ביד. נכון, שי עושה את הדבר הנכון ומסתובב כדי לא להעמיק את הבריח הזה. הוא צריך להסתובב לכיוון הגוף של שי, אבל לא, הנה נפתחה היד. זהו, יש לו את היד, ותוך 3 שניות מהרגע שיש לו את היד, שי ברנד מעדיף להישאר עם היד ולא להשאיר אותה אצל שגיא, ולכן הוא דופק ונכנע. ואחרי זה שבוע שכב בבית גם, אבל שהוא היה חולה. גם וגם, גם עם היד וגם עם החום.
שגיא, כמו רב בריח. תשמע, הם לא נתנו לך חסות על האירוע הזה, אז בוא תצמצם בעניין הזה. ניצחון נפלא של שגיא, אבל המון כבוד לשי ברנד. המון כבוד. בטח. תשמע,